המערב מתחיל להתעורר ולהבין שהמפלצת, ששמה האסלאם הרדיקלי, נמצאת בחצר האחורית שלהם. England didn't want Jewish people in their country. Hitler knew how to deal with these people. ההפגנות הענקיות שתומכות בטרור ברחבי העולם בסופו של דבר משרתות את ישראל. המקומיים מתחילים להבין שהוונדליזם, האלימות, הורדת דגלי המדינה והפשע ברחובות לא מופנה רק כלפי יהודים, אלא מופנה גם כלפיהם עצמם. They have raised the Palestinian flag on the grounds of the White House at Lafayette Park. Free Palestine! You see this? Free Palestine! This is what we've become. How can we allow this? גם אילון מאסק, בעלים של הרשת X, טוויטר לשעבר, צייץ. אני מבין נכון? הם הורידו את דגל ארצות הברית ביום השנה למען ותיקי המלחמה האמריקאים? בשני העשורים הבאים האוכלוסייה המוסלמית בעולם צפויה לגדול בכ-35%, והיא תמנה 2.2 מיליארד עד 2030, לעומת 1.6 מיליארד ב-2010. כיום מהווים המוסלמים כ-6% מכלל אוכלוסיית אירופה, וצפויים לעלות ל-8%, עם גידול של 58 מיליון מוסלמים עד 2030. בארצות הברית, על פי תחזיות האוכלוסייה, מספר המוסלמים יוכפל ב-20 שנים הבאות, 6.2 מיליון ב-2030, לעומת 2.6 מיליון ב-2010. בצרפת ובבריטניה כבר מתחילים לצאת לרחובות ולהילחם על המדינה שלהם. If foreign nationals on British streets decide to support Hamas, a terror group, then surely they've got to go. Our police and our government have to do the right thing and stop being so timid. המלחמה בישראל גורמת למערב להתפכח. This isn't just about the English, this is about a national identity, and we're in crisis right now. המלחמות הפנימיות מתפשטות בכל מדינה. עכשיו הם כבר מבינים, אם הן לא יתעוררו בזמן, הן עלולות לאבד את זהותן.